משפחה יקרה, חברים, קהילה, ליאת, אשתי היקרה והאהובה, יואבי, הבן הבכור שלי, אריאל הוא השני, לעד, גילי אסתר ושקט שרה, אבא שלי זכרו לברכה, שנפטר כ"ט בחשוון, כמעט לפני שנתיים, שביום כיפורים האחרון, אצלנו בחדר האוכל, בתפילה, זכיתי להביא את ספר התורה של המשפחה שלנו, שהוא לעילוי נשמתו של אבי, מקס ניסים, בר חביבה ושלמה, אחותו ז'קלין ואחיו ברטו. ספר התורה הזה הגיע לרבדים ביום כיפור, וגם זכיתי שאריאל ויואב וגילי וליאת ושקד, כולם יהיו איתנו ביחד פה ברבדים בקהילה המיוחדת והנפלאה שלנו, שכל אחד מוצא את דרכו. זה היופי, הטהור שיש ברבדים, למי שלא מכיר, שכל אחד מוצא מה שנקרא את הדרך שלו. וביום הזה, זה ספר ספרדי, הוא ספר כבד, אז חיפשו מישהו חזק. אז אדון מרן פאר הגבאי שלנו היקר, אמר לו בוא אדון אוחנה הצעיר. הוא תפס אותו, הוא ראה אותו ככה עם גב של נגביסט, אמר לו בוא תעשה הגבהה לספר התורה. אז אריאל היקר שלי בא, הרים את ספר התורה, עשה הגבהה, וזכינו זכות כפולה. אריאל הוא ילד שנולד עם חיוך על הפנים, והלך מן העולם עם חיוך על הפנים. אם יש משהו שכל מי שנמצא פה, ויש פה אנשים יקרים, יש פה משפחה, יש פה את אמא שלי שתיבדל לחיים ארוכים, יש פה את סבא מאיר שהיה צנחן, יש פה את סבתא קרמלה היקרה, יש פה את הדוד גולי שזה אחי, יש פה את אחותי טלי ויורם, יש פה את מושיק שהיה לוחם בצנחנים, יש פה את אביעד ששירת בצנחנים. כל המשפחה. תראו, בעולם הערכי והשורשי שאנחנו גדלנו בתוכו, אין שאלה. שואלים אותי ביומיים האחרונים אנשים, תגיד לי אדון אוחנה, מה? אתה שכנעת אותו? אתה אמרת לו ללכת לשירות משמעותי? להיות לוחם? לא, זה לא עלה. לא עלה לעולם. יש משהו שלא צריך להגיד במילים. יש דברים שהם חלק מתוך הערכים שלנו. זה הבית, היינו רוצים אותו פה. לא גיבור, לא עם צלש, לא עם מחמאות, לא עם העלאה בדרגה. הייתי רוצה לראות אותו איתי בבית. יושב איתי בבית, משחק איתי, מדבר איתי, צוחק איתי. את זה אני רוצה. אני לא צריך את זה. אנחנו לא צריכים את זה. אבל אריאל יש לו את הדרך שלו. אריאל הוא עצמאי, יש לו אג'נדה, יש לו עמוד שדרה. הוא לא... אתה יכול להמליץ לו. הוא יחליט אם כן או לא. דרך אגב, כולנו כאלה, בכל המשפחה. זה לא מדלג על אף אחד. ראיתם את זה היום פה בהתחלה. עם שקד. אין פה... זה ברזל. עכשיו אני אומר, אני יומיים שומע את החברים, את החברות, את המשפחה, את הקהילה, חברים מבית ספר, חברים מהצבא, החברים הלוחמים שהגיעו פה היום, אני בכלל לא חשבתי שיתנו לכם לצאת. אמרתי בבקשה שבאו אלינו, תנו להם להילחם. סיימו את העבודה, תהיו מרוכזים בעבודה, אחר כך תבואו. הבית שלנו תמיד פתוח לכל העולם. אצלנו בבית כולם נכנסים. הבית של אברהם אבינו, אמא שלי אומרת, הבית של אברהם אבינו. הבית של אברהם אבינו אצלנו, הבית פתוח לכולם. אצלנו אין שנאה. אנחנו מקבלים את כולם. כולם כולל כולם. מי שישב אצלנו בבית יכל לראות אנשים יקרים מכל הקהילות שמקיפות אותנו. מכל הדתות, מכל המינים, מכל הסוגים, אנחנו לא פוסלים. אף אחד. וככה הבן שלי היה. אריאל אהב את הארץ. אהב את האדם באשר הוא אדם. הוא היה גבר, הוא היה גיבור. אבל לא צריך את הגיבור. בגיבור שאני אומר גיבור, זה שהוא היה בן אדם. זה יעידו אחר כך החברים. מי זה היה אריאל? אני אומר לו, צא לקורס פיקודי. יש לך נתונים, מה אתה מתבלבל בכלל? פתאום אבא, יש לי מחלקה. אני עם החברים. אני נגביסט חוד. נראה לך שאני אלך לקורס מקים? נראה לך? עזוב אבא, תשחרר. תשאיר אותי עם החברים שלי. בסדר, אני משחרר. עוד
ועוד ועוד. ישבנו בסוכות, בפעם האחרונה שזכינו לראות את אריאל בבית. היה איתנו בערב סוכות, ישב איתנו בסוכה, וכל שנה בונים סוכה בקיבוץ, הסוכה פתוחה לכולם, משפחה מתארחת, מגיעה, אריאל יושב איתנו, ויש צחוקים וסיפורים ועניינים, ויש תמונות עם הסבא ועם הסבתא, יושב בחצר. אתה אומר, מה? לאן הולך הסיפור הזה? ביום חוזר לכל המועד ליחידה לנבי מוסא, מתארגנים לתרגת, תרחת או כל מה שיש בהמשך. ואומר לי, אבא, אני נשאר, לא יוצא את שמחת תורה, בצאת שמחת תורה אנחנו יוצאים לתרגיל. אומר לו, שמור על עצמך מתוק. היום ה-11 לחודש, היום הייתי צריך להיות בטיול עם שני חברים מגבעתי, שהיו איתי בפלוגת המסלול במחזור מרץ 92, עם החבר קוזניץ והחבר חגי שלמה מהצפון משאר יישוב, לטפס על האולימפוס, לצאת לטיול לגיל 50. אני מאלה שנולדו בהפסקת האש ביום כיפור, 50 שנה. אריאל, סידרת לי מסע אחר לגמרי בחיים. מה זה אולימפוס? אולימפוס בריבוע, לכולנו. חבר'ה, עם ישראל נמצא, מדינת ישראל ועם ישראל נמצאים במקום שאנחנו לא מצליחים לתפוס אותו. לא מצליחים להבין את גודל הדבר הזה, העצום. ישב אצלי היום בבוקר עם עוד אלפי אנשים שבאו, יחיאל פרנקל היקר ואשתו מרדה, חברי קיבוץ רבדים, שיבדלו לחיים ארוכים, כמו עוד הרבה חברים פה. יחיאל מעל גיל 90, שיבדל לחיים ארוכים, ניצול שואה. ישבנו בבוקר, אמרתי לו, יחיאל היקר, אני אוהב אותך. מה שעשו בעוטף עזה, ומה שנעשה ביישובי הדרום, זו שואה. אין לי מילה אחרת, אנשים, שאף אחד לא יתבלבל פה. זו שואה, זה טבח. מה חטאם של האנשים שהלכו למסיבה? ילדים צעירים כמו חצי מהאנשים, או 3/4 מהאנשים שנמצאים פה, שרוצים לבלות, ורוצים ליהנות, ורוצים לחיות, ורוצים לחייך. מה הם עשו שצריך לשחוט אותם, אני שואל, ריבונו של עולם? מה? לתוך התופת והשנאה והשואה הזו שהייתה לעם ישראל, נרצחו משפחות שלמות. אנחנו גרים בקיבוץ, אני יודע מה זה קיבוץ, מה זה בית בקיבוץ. הילדים מסתובבים, האנשים בחוץ, נכון, זה היה מוקדם בבוקר. שורפים בתים. מה? לאיזה עולם הגענו? באיזה עולם מתוקן אני כאבא צריך לגבור את הבן שלי? אני שואל אתכם. או הסבים והסבתות צריכים לגבור את הנכדים שלהם. מישהו פה, זה משהו שהוא נתפס? מישהו פה צריך להתעורר. אנחנו ישנים בעמידה. אנחנו שילמנו את המחיר הכי יקר. את המחיר הכי יקר. מי ששומע אותי בהרצאות, בצבא לאורך השנים, ויש פה אנשי מבקה יקרים, אני תמיד אומר משפט, והמשפט הזה חזר אליי. שגבי אשכנזי שהיה רמטכ"ל לפני הרבה שנים, אמר, הדעת לא סובלת שאנשים ייפגעו לנו באימונים ופעילות מבצעית. בלחימה יכול לקום אדם, להסתער, קבל כדור בראש ולמות. זה חלק מכללי המשחק. ככה אני אומר, יותר מ-20 שנה, יש הרבה אנשים ששומעים אותי. והנה זה בא לפתחי. הבן שלי היה ילד מיוחד במינו, וזה כל אבא ואמא אומרים. מיוחד במינו. אהב כל בן אדם. מנהיג. שקט. צנוע. תמים. יש לו תמימות. מי שיסתכל על הפנים של אריאל. תמים. טהור. נקי. לא פגע בפרומיל. בזבוב לא פגע. תמיד עם חיוך. דקה לפני כניסת שבת, מתקשר לאמא שלי, מתקשר לסבתא קרמלה שהיא בבית חולים, הוא יודע, ביום שישי האחרון. 10 בלילה, לפני שלוקחים אותו יום למחרת. איזה אהבת האדם, איזה כבוד. מוריד את העיניים. אנשים ניגשים אליי פה בקיבוץ. הבן שלך אריאל, מבוגרים, נוסעים על קולנועי. אומר לנו שלום, מה שלומכם, מה נשמע? אני לא יודע את זה, היום מספרים לי. זה משהו שהוא נראה לי טבעי, ואתה מקבל אותו היום, כל היום מזריקים לך לתוך הוריד. עכשיו, זה לא סיפורים אחרי, זה האדם, זה הבן אדם. כשבא החברים העיקרים מהחטיבה, נציגי החטיבה שהגיעו לספר לנו, אמרתי להם, אתם לא צריכים לספר לי, אני יודע בדיוק מה היה. אני יומיים חיפשתי אותו, ביום השני עליתי על מדים, עם חיליק ומימרן לחפש אותו, רציתי להגיע לבארי, בסוף הדפיקה באה אליי לדלת. לשם היא באה. אמרתי להם, אתם לא צריכים לספר לי, אני יודע בדיוק. אין לי שאלה בכלל. אם מכיתה ה' הוא קפטן בנבחרת הכדורסל,
בכל מקום מוביל אנשים. אני אומר לו, אריאל, דבר. אומר לי, אבא, לא צריך לדבר. שקט, העיניים מדברות, העיניים מסתכלות, העיניים מביטות. ככה העיניים שלו עכשיו. סגורות וחיוך, חיוך. אנשים יקרים, כדאי שאנחנו נתעורר. נפסיק עם השנאה בינינו. נפסיק. זה המורשת שאנחנו נותנים לילדים שלנו. נפסיק. כולם צודקים, אין בעיה, כולנו צודקים. שימו את זה בצד. למה במקום כזה כולם מתגייסים פתאום? כולם עכשיו מתעוררים. למה? אין, השנאת חינם הזו הורגת אותנו. אני אומר לכם את זה, הורגת אותנו. אנחנו מטיילים בעולם, רואים הכל ירוק, נהנים, הולכים, באים, חוזרים, חושבים אנחנו חיים באיזה מקום פסטורלי. זה בגלויות. מה לעשות? בגזר שלנו שאנחנו חיים פה, אנחנו חיים פה בסביבה אחרת. אז תהיו ערניים, תפתחו את העיניים. אנחנו, משפחת אוחנה, עם עוד מעל 1,200 משפחות, נמצאות באותה סיטואציה. לא ידבר על אלה שבכלל הילדים שלהם נמצאים בפנים, שלקחו להם אותם. זה בכלל משהו שאפשר להתמודד? מישהו מבין את הדבר הזה בכלל? אז על מה? אז אריאל היקר, אני אוהב אותך בכל ליבי. אם לא אמרתי לך את זה, אני אומר את זה פה בכל רם. אני אוהב אותך, אהבת אמת, אהבת נפש. אתה ילד מתוק שללקק אותו. אין דברים כאלה בעולם. אין, לא היה כזה דבר. הקרבת, מה שנקרא, את עצמך, למען החברים, למען אזרחים, בקיבוץ בארי. שמה חטאם היה? שהם קמו בבוקר ביום שמחת תורה, והתעוררו לתוך השואה הזו, לתוך התופת. אז שמת את עצמך בפרונט, ואני שומע את הסיפורים. שמת את עצמך מקדימה. אף אחד לא היה צריך להגיד לך את זה, אתה עושה את זה לבד על אוטומט. אריאל שלי, נוח על משכבך בשלום. אהבה מכל הלב. מי שמכיר אותנו, אנחנו אנשים של העשייה. אריאל, השם הזה ילך איתי לכל החיים. יש פה אנשים, אני רואה פה פנים, שהיו איתי לאורך כל השנים, מהיום שנולדתי ועד עצם היום הזה. אנשים מכירים שאני אומר, אני גם עושה, בדרך כלל. ואני משתדל, אני מודה בהזדמנות הזו לכל האנשים היקרים שיצאנו בבני מחלין, החבר היקר שלי, לקח אותנו עם האוטו. אני רואה אלפים על הכביש, אני אומר, מה הולך פה? מי זה בא לפה? בכמה אנשים נגעת? אני שואל את אריאל. הבן שלי יואב מתגן אותי, אומר לי, אבא, זה לא כמה אנשים נגעו בו, זה כמה אנשים הוא נגע באריאל שלנו. בכמה אנשים הוא הצליח לגעת הילד הזה שבאים פה אלפי אנשים? בכמה, אני שואל, ריבונו של עולם? בכמה אנשים הבן הזה הצליח לגעת? ואתה בא לפה. אני אומר, בהזדמנות הזו אני מודה לכם, בשם המשפחה היקרה שלנו, וכל האנשים שבאו לחלוק כבוד אחרון לאריאל היקר שלנו. ואני רוצה להגיד תודה למועצה אזורית יואב, לאחי היקר נתי לרנר ראש המועצה, אח יקר מרבדים, ולקיבוץ רבדים. אני אגיד, קיבוץ רבדים זה דבר, אני היום באבל הכבד שלי, ואני 18 שנה פה, אנחנו עוד מעט 18 שנה פה, באבל הכי כבד שלי, מבין מה העוצמה של הקיבוץ ומה העוצמה של הקהילה. ערבות הדדית היא נר לרגליה. בהכי קשה שיש, כל הקהילה פה מתייצבת, עומדת דום, מצדיעה לאריאל, מכבדת אותו. אדון אוסטרליה שהוא פרח טייס, שהוא בקורס, שהוא ילד אצלי במשפחה, בן בית, אח של יואב ושל עוד אחרים, פה אצלנו בתוך הבית, גדל אצלנו בתוך הבית, והבן שלי גדל אצל ההורים שלו בבית. בא לתת כבוד אחרון לאח של יואב, לאריאל, לבן שלנו. איפה יש דבר כזה? אנשים, איפה? אז אני אומר, אנחנו מודים לכולם. המשפחה היקרה, אני מחזק אתכם. משפחה המורחבת, משפחה הגרעינית, אנחנו יצאנו מסע שלא הכרנו אותו. הכרתי אותו תמיד מהצד השני, בתור מפקד לאורך השנים בצבא. במקום הזה הכרתי אותו, לא במקום האישי שלי, באבל הפרטי שלי פנימי. אני מקווה שהאסון הכבד שפקד אותנו, ועוד אלפי משפחות בעם ישראל, מספרים שלא נתפסים, שהאסון הזה יהיה האסון האחרון. ומתוך האסון הזה נצמח כעם מאוחד, כעם שמסתכל ורואה את האנשים שלו, שיש לו חמלה, שיש לו אמפתיה. זה המנהיגות שאנחנו רוצים. שלא יושבת ומדברת, אלא עושה. פחות דיבורים,
יותר מעשים. יותר מעשים. פחות דיבורים. אז אריאל היקר, אני נפרד ממך פה. אני נפרד. ישבתי היום, ניסיתי לכתוב את הדברים. אני מי שמכיר אותי, אני בחיים לא כותב. אמרתי, שחרר, עזוב את זה, זה לא צריך את זה. אוהב אותך בכל ליבי, בכל ליבי, בכל ליבי. בני יקר ואהוב. תנוח נשמתך, תנוח נשמתך. בני יקר, ברוך דיין האמת. חזק וברוך.